Oi, what's up? Ты какая стрекоза, братан. Ты чё, брат? Я ей показалась, мне тут стрекоза пиздец. Братан, она на меня села. Она на меня села, братан, ты не видел? Бля, братан, я уматываю. Его, так что его. Бой, ты это фуки, блин, не подкафахи. Бой, я фанал их. Капара леха, изя. Капара леха, хи. Ты не видел, да, парпар лайла анаки, хи. Да, парпар лайла, хи, астероиди. Мой, я сомха. Вафала, הוא תקף אותי, הוא נופף עליי פה עם הכנפיים הענקיות שלו, פה הוא ישב עליי, אחי, לא ראית? הוא ישב ואף... לא, לא, הוא ישב עליי, הוא נגע כזה ככה. וכל המים שנשפכו בגללו, תסתכל כמה מים הלכו. כי הוא מוניה, כל המים מניה. סטריק הזנון, אחי. אתה רואה את המרובה באמצע? כמה עולים. וואו, איזה ספורט, אחי. איזה ספורט, אבל... איזה חדש ממש. זה באמת סטודיו, אחי. מה, זה בדוק, אחי, זה קודש בבית. אתה יכול לעשות פה כמה חדרים ולגור פה, אחי, לגמרי. זה סיבה, ברטן. מה יש, מי יש פה, אחי, אין פה אף אחד. עזוב אותך, נגיד, מה, נכנסנו, מה, גנב? איך יש לנו, מה אתה בא לי לפה עם המצלמה? תפזר את זה, תפזר את זה לאורך הקיר, אחי. איזה גבר. יואו, הוא מסובב את זה על כל הקיר, אחי. אני שמעתי מישהו זר, אתה יודע? אני שמעתי כאילו משהו זז פה. מה אתה אולי? יש שם זיקית אחי, חוצנה, איזה מקום עדיין פתוח, רק שכח. אני שמעתי כאילו ככה. שלא תשמע כזה רעש, כאילו. אתה חושב שיש בעיה, אבל תכף, הוא היה עושה רעש כלשהו, לא? אבל כאילו זה באיזה בעיה מילאים, אחי. למה אילם יעשה שם, נו באמת? או מישהו כבר פתח חשיבה אחרת. יאללה, בוא, אל תגלגל. אתה מוכן לעלייה כזאת בלילה? Enjoy the... I thought the PlayStation was a baller gun. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Wow! You know, I wanted to be Mahmoud. Прикинь, я хотел из-за махнуть тебе его слева. Йоу, ахи, זה היה funny as fuck, כאילו, אחי. רגע, שלא יקפצו בך לבזור. לא, לא, אחי, זהו, אחי, היא הייתה פה לבד, רואים שהייתה פה לבד. התקרחנה, אחת הסביכים קצת, וזה, יש מחמים פה, נעים. אם אנחנו עולים, ואז פתאום מישהו בא ומעיף לנו את הסולם, מה עושים? אחי, הכל יש לנו טלפונים, אחי. אה, יש עוד סולם למעלה, מה? יש סולם לך באש, אחי. יאללה, אה, לא היה לי תביא. כן? לא, עזוב את הטלפון. מקצועי. Very much, very much. גובה, איזה גובה. גבוה, גבוה יחסית. משוגע. אז זה קיצון אחי, יאו, סוף. אוי. וואו, אחי. איזה אינטרסטינג פלייס אחי, אה? גרב לנאדה. גרב לנאדה. הם עשו פה זיפות החופשי לי. זה עבודה רצח אחי. יש עוד קומה? תפוס את זה. רגע, נעלה על זה? תן, תן, תן. כל זה מוכן לאנשים. זה הפאקינג גג. זה הגג העגול. אהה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 
מזגנים אחוש ברטן, העלמנו כאילו זה שאתם רצגנים של תדירן חדש, חדש, אחי, מזגן אחוש רבות על המתנס החדש וואו על המתנס החדש תדגל נחל בקע המקום הכי גבוה שאתה יכול להגיע לפה אנחנו פה צד השמאלי של המבנה אם אתה בא מכיוון מקלט של הספרייה שזה שם יא, it's cool, gonna be cool שרוצה, כזה view וואו נראה ככה תראי לי? תראי את המצלמה, סגר במצלמה אוי סגר במצלמה יו מראה רחב אחי יו וואו, ממש, תמשיך, תמשיך, תמשיך את המצלמה תמשיך את המצלמה אוי, חזק, איזה צילום בטח שאתה רוצה לפתוח פה ג'וינט יש לנו עוד לרדת we'll do it אנחנו פה do it יו יו, יו, what's up, man? It's a bit fucking high, but I'm gonna do it cause I'm hot. כזה גן, היי, תפוס את הפלאפון. בקטנה כזה. אני אולפן גדול. We have a big studio. איזה זיפות, אחי, תראה. איזה חומר. למה אתה מלחיץ אותה? למה אתה רוצה להלחיץ את החבר'ה שעובדים פה? זה כבד. יו, you're insane. סטודיו. זה תקופה ארוכה, אין בעיה, אחי, אם פתאום יעשו את הבנייה. ככה? זה פעם אחרונה, נראה לי שם. בדוד. זה יהיה בנוי. יהיה להם מוזמן, כי הם צריכים להפקיד מזגנים. שערי, יהיה פה שערים בדוד. יאללה, פרו, נסגר. איפה נסגר? מה? מגרש? יש משהו יותר טוב, המגרש, אחי. אנשים. יש לי זרקה חליצה אחי עד הבית שלך עד הבית כן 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 זה יורדת זהו? ליד הסייפ היא יורדת? זה היה עושה אותם פילטרוס אני אומר אתה פה אחי מה יקרה? זה מה? כן בקטנה מה עם חלודה אחי שתה כי היום אחי זה בפיס אתה רואה רכב בן אדם מרים עם ג'ק מרים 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 רכב אתה יודע? ככה מרים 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 והרכב נשאר במקום והוא ממשיך לה הג'ק נכנס לתוך רצפה ככה אתה רואה את הג'ק הג'ק יצא זה הדפים שלנו את מה שהוא עשה וואו אחי מה הגילה? לא עולה מכיר אותה? שכן לא אני בן מצדק We're still alive Yeah, we're still killing יש קצת יש משהו יש משהו פעם אחד אני עשיתי איזה תיקון בפוקוס שלי זוכר את הפוקוס שהייתה לי? אתה זוכר את הפוקוס שלי, איך היא נראה? אני בטח שאני זוכר את הפוקוס שלי יש לך איזה מזכיר שאני אשכח את הפוקוס טראומה לחיים לא מובן ולא מוסבר אין עדי צעות כמו תיסה לעשי סיבוב בשכונה תשמע, אני לא עזבתי את הגז אני נוסע מהר אחרי שרוב אותה נכנס לפנייה, אחי, ואני מסתכל לפנייה אני 80 כמה שאני אומר בול, אחי, שימה לא דבר שיעור ולהפתות אותם אחי, פתאום שואת לא אמר לך, ברטן נזק תמנע תראה לנו, שתראה שאתה להבין אותי שברטן תאמין לנו, שתראה קלוס איזה את זה, בריגין תנק יו They are weird as fuck. Fuck that shit, okay. Hello? Nigma. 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 What's the clipper? My clipper. Is it shit in Karza? What are you doing? What are you doing? It's Nicky Jam. It's Nicky Jam? אתה יודע מי זה ניקי ג'ם? גאווה מי זה ניקי ג'ם? מה אתה שומע אתה? שחורה חזקה שחורה חזקה מרבית בחזקה Rest in peace baby You should have been gone long ago אחי And you're still here with us ברג'ו נחל בקע אחי אבל אני מכרת לאיזה אישה בנתניה אבל אתה יודע אני יש איזה קטע באמצעתם שאני אף פעם לא שוכח אני תמיד חושב על זה כאילו על הקטע עם האריה הוא בזבח הוא היה בבום אחי בפעם אתם שבאתי אחי ואת הבום הזה אני זוכר אני זוכר שאני הייתי בבום אחי כשהייתי בגן חיים יש לך חיית חמוד כל המסדר עברתי מסטול אחי וזה גם רציונלי שאתה תמצא פה מיליון דולר במזוודה גם אופציה שזה ערבי עשה פה עסקה ושכחת זה כי ירו בו אחי כי עכשיו אנחנו מוצאים דבר כזה אחי מה אתה עושה שם? ישר, מה אתה עושה? אמסדר, בלי עכשיו פעם הכי רע שאני יכול באמסדר אחי כי אתה יודע אתה שאל כאילו תטוט באמסדם ויש שם כאילו מקום לאכול סרט, תאמין מה אני אומר לך? אם אתה שאני נכנסתי כאילו פרנויה כזאת שכאילו וואלה יחפשו אותי בעל הכסף הברגן עכשיו מישהו שמע את זה אחי, אבל כאילו יעשו את זה כאילו איזה בחר שאתה מודד מה, ירובי?